אני שמח להזמין את רעד אבו אלקיאן, נווד הכפר מומל חירן. הוא היה צריך להיות ראשון, אבל הוא ביקש להיות אחרון, וזהו, אין עוד לפניך. חלון חביב, נכון? לא, הילדים. ערב של תקווה, ערב של אופטימיות. שיבוא עלינו, נתקבל. בהירצחו של דודי ב-18 בינואר, יום רביעי השחור, 2017, הבטחתי ונשבעתי אמונים שאני כן ממשיך בדרכי שבה האמנתי כל חיי, ולא ישבור אותי לא הרצח של דודי ולא הרס בתים ולא החרב ולא הרס המרקם המשותף של אורח חיים יהודי וערבי ביחד, של שותפות מלאה. דרך זו היא הדרך שתיתן לנו את האור, היא הדרך שתיתן לנו את מה שחסר לנו בנגב במיוחד, את הבטחה ואת השלום ואת השלווה. וזה מה שחסר לנו. לא חסר לנו שביבי יפתח או ינסה להגיד עם עוד שרים בממשלתו שאנחנו רוצים להפריח את השממה בנגב. ותנו לתושבי הנגב, והם לבד יפריחו את השממה בנגב. והם רוצים להפריח את השממה בנגב, אז על כל תושביו. ברשותכם, תרשו לי להודות לשתי נשים על זה שאני פה איתכם היום, בדליק נשואה. דוקטור יעילה, שיזמה והזמינה אותי, והתעקשה, וחזרה במסע ארוך לירושלים בשעה 4, על מנת לאסוף אותי, ועם כל הצער והכאב שיש בי, גם יש בי קצת לא מרגיש טוב, הבריאות לא הכי שלימה, 100%. אשתי, שנותנת לי חוזקות, נותנת לי את הכוח, הוציאה אותי מהמיטה, ואמרה לי, אתה לא מפספס, כפי שהבטחת לעצמך, והבטחת לתושבים ביישוב, תמשיך לקחת את כולם, לכל מקום, לכל דלת שתפתח לך, והדלת שלא נפתחת, תדפוק בה עד שתפתח. וזאת שנטרקת בפניך, תנסה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. לא מתאה. לא אומר מאוד. אבל לא אתן להם עוד פעם, יחד איתכם, להרוס ולהחריב ולרצוח אצלנו ובכל מקום אחר. כי אנחנו, אני לא מאשים אף אחד פה, אבל אנחנו חלק מההיררכיה של המדיניות הגזענית הקיצונית של היום. כי אנחנו שומעים ושותקים, אנחנו רואים ושותקים, אנחנו רואים ולא עושים ולא מגיבים. ויש לנו אדם שהוא אלטרנטיבה לנתניהו שעומד בתוכנו, באמצע הקהל הזה, דוב חנין, שהוא דוגמה ומופת למנהיג ערכי, מוסרי, למנהיג שיכול לחולל שינוי ולשמור על מדינת ישראל ועל ארץ ישראל, כי אין לי ארץ אחרת. אני פה נולדתי, אבא שלי פה נולד והסבי נולד פה. אני לא בחרתי בישראל, ישראל באה עליי. אז היא צריכה לקבל אותי איך שאני, ולתת לי לחיות בכבוד, לא מעבר. אני לא רוצה להיות נטל עליה. בבדואים יש פוטנציאל ליצירה, והמון יצירה והמון כוח של הרבה דברים, והרבה אופקים, והרבה מרחבים, והם יכולים לתת. ובמקום לקחת את התרבויות הרבות שיש בארץ, ומאיתן לפתח יצירה אומנותית, רווחית, וגם כלכלית, וגם חברתית-תרבותית, הולכים ומחריבים אותה. ואדון בנט, במשרד החינוך, כל הרפורמות שלך לא יעזרו.
החינוך שאנחנו מטמיעים בילדינו הוא שיביא לשמירה על הארץ הזו, הוא שיביא את הדרך הנכונה. חברים, אני לא רוצה להאריך, אבל יש בי הרבה. המסר של סבתא שלי, שכל פעם אני רואה אותה לפחות פעם ביום או יומיים, והמשפט שלה לא משתנה. והמשפט שלה מאז הירצחו של דודי לא משתנה, היא אומרת לי, לא רוצים עוד אסון, לא רוצים עוד אסון. ואני רוצה שזה יגיע לאדון נתניהו ולאדון ארדן ולשייך שאמר בן עבלה. סבתא שלי וסבא שלי ללא כלום גידלו אותנו עם ערכים, עם חינוך, עם השכלה ועם הכל, אבל מה אתם גידלתם? אתם גידלתם דפוסי התנהלות של מלחמה, של עוינות, של אויבות, של איבה, של שנאה וקנאה, ואת זה אנחנו לא רוצים בארצנו. אנחנו יכולים להיות ביחד תחת שמיים כחולים, כולנו במדינה הזו, והנגב יכול להכיל בתוכו את כל תושבי הארץ, גם את מדינת ירושלים וגם את מדינת גוש דן וגם את הפריפריה בצפון ואת כולנו. אז תודה על הזדמנות זו, ואני אדליק משואה זו שתביא עלינו אור ותקווה, תקווה בת שנות אלפיים. אז בואו נעשה לתקווה של בת שנות אלפיים, בואו ביחד יהיו שותפים ביחד לשמירה ולתיקון ולנקודת מפנה ומבט מפנה איך שאנחנו שומרים על המדינה. אני רוצה שתביא אור עלינו ועל הילדים שהיום 105 ימים ללא אבא, ללא סמיכה, ללא קורת גג, הם מתכסים בשמיים ופורסים את האדמה כמזרון, והמדינה לא נותנת להם שם אלטרנטיבה. אז להם ולחברים השותפים במאבק שלי אני מדליק משואה. תודה לכם.